כן, כן, בינתיים נדבר בלי זה. אז שוב בוקר טוב, יש עוד אנשים שצריכים להגיע, כי נראה לי שאנחנו פחות מחצי. תכף אני אספר על זה, תכף אני אספר על זה. אז זהו, לפני שאנחנו נכנסים, אני רק רוצה ש... הנה, אני רואה שיש עוד אנשים שמגיעים. לפני שאנחנו נכנסים, אני רק רוצה שתסתכלו קצת על המסביב. היום יש אנחנו באמצע עיר, בתים מסביב. יש לנו את המבנה העצום הזה פה באמצע, שגם אותו נזכיר. אבל תזכרו קצת את הטופוגרפיה, ממולנו הקניון ראיתם, אנחנו קצת יש עלייה, ואז אנחנו מוצאים איזה מין מישור כזה מקומי. פה נבנה החאן. אני אומר, מה שחשוב לזכור, מה שאחד הדברים המרגשים, אנחנו בעצם קופצים 130 שנה אחורה, אנחנו מגיעים למקום שממש זה קרה. אתה כן רוצה עם זה? מה זה? כן? שים אוזניה ודבר בכל... אוקיי. אבל אז יהיה חזק לאנשים עם אוזניה. תלחש, פשוט תלחש. אוקיי. תתאמץ. טוב. אז... אני רוצה שתסתכלו סביב, רואים את מבנה הכורכר, אתם רואים את שרידי מבנה הכורכר, כך היה נראה המבנה כולו. אנחנו ממש הולכים להיכנס, ומה שמרגז זה שאנחנו הולכים ממש להיכנס למבנה עצמו, שבו הכל מתרחש. אז בואו חברים, ניכנס לחדר הראשון. 130 שנה מגיע לפה חנקין ומבצע את עסקת הרכישה. אבל בואו נחזור רגע אחד קודם. זוכרים, הראיתי את מפת PEF שמצוירת לפני כ-150 שנה, פלוס מינוס, והמפה הזאת באמת מתארת את האזור, ואמרתי שלא היה כאן איש, ואחר כך עידן אמר, אבל כן היה פה את החאן. אז בואו נסתכל, אני אעשה רגע זום, בואו נראה אם אפשר לעשות זום. אופה, לא, אז נעשה את זה ככה. אז אם אני עושה זום על המפה הזאת, שוב, זו אותה מפה בדיוק, מה שאנחנו יכולים לראות פה עוד פעם, קשה לראות, אולי אני אעביר את זה ביניכם, אני אנסה כן להסביר. אנחנו רואים כאן את נחל חדרה, אנחנו רואים כאן את יערות השרון. מי שמכיר את השרון יודע שהשרון, משמעות המילה היא יער, והאזור כולו היה יערות. אנחנו רואים את הגבעה הזאת, זאת גבעת החאן, אנחנו נמצאים פה בערך באמצע הגבעה, זה הרכס הכורכר שמלווה את כל הארץ, לאורך כל הארץ, ואנחנו רואים במפה הזאת שהחאן לא פה. זאת אומרת, מה שאנחנו לא רואים, אנחנו רואים שאין, אנחנו רואים שהחאן לא פה. רואים את העין חאן. רואים את העין חאן, יפה מאוד. מה שעוד, ואז נשאלת השאלה, אוקיי, אנחנו יודעים שראשוני חדרה מגיעים, הם רואים פה בית עצום, חזק, גדול מאוד, התרשמתם מחלקו, חלקו נהרס בדרך, אבל אתם רואים, ואז מתי נבנה החאן? ואין לנו עדויות, אין לנו שום מסמכים, אין שום עדויות שמסבירות, אבל יש... באזור שלנו יש עוד כמה מבנים שנראים מאוד מאוד דומה, מי שמכיר את הבורג' בבנימינה, ועוד מבנים, עוד כמה חוות באזור, ולכן הטענה היא שזה נבנה בבוקר לח בשנת תרלח, זה נבנה בסביבות תחילת שנות ה-80 של המאה ה-19, כאשר מגיעים לפה בוסנים. לא שידוע לי, אני לא יודע על משהו רשמי. אבל זה מאוד מתאים גם במבנה שלו וגם בתקופה, זה מאוד מתאים לתקופה שמגיעים הבוסנים לארץ, וזה מבנים מאוד דומים. כמו שעידן אמר, המבנה בעצם שימש כחווה חקלאית. רגע, אבל הבוסנים הם היו מוסלמים, לא? נכון, נכון, והם בורחים מאירופה. הם בורחים מאירופה, הם נקלטים מצוין באימפריה העות'מאנית, ובין היתר מגיעים לפה, ואנחנו יודעים על עוד אתרים... מה זה? ליד קיסריה. נכון, בתוך קיסריה עצמה, בגן, בעתיקות של קיסריה באמת היה כפר בוסני. אז זה אותם ימים, ולמה שימש החאן כאשר הראשונים מגיעים, הוא שימש כחווה חקלאית. הוא בנוי בצורה מבוצרת, אנחנו תכף נראה דגם שלו ונתרשם קצת יותר, אבל לפני זה אני רוצה להגיד עוד משהו שאפשר לראות במפה הזאת. אם אומרים חאן, אתם יודעים שחאן זה מילה לדעתי במונגולית, שמשמעותה היא מלון דרכים. ואנחנו מסתכלים במפה הזאת ואנחנו רואים שאיפה שהחאן יושב, אין דרכים. אוקיי? ולכן אפשר לראות את זה מצוין, אפשר לראות שיש שביל גמלים קטן שמסומן פה שעוקף בכלל את הגבעה, עוקף אותנו מצפון, לא נכנס לתוך האזור שלנו, ולכן האתר הזה אפשר לקרוא לו חווה חקלאית, אבל בפירוש לא לקרוא לו חאן. הבחור הזה כבר הזכרנו אותו, זוכרים, יהושע חנקין, ואומרים שבעצם הרוח החיה היא אשתו אולגה, נכון? נכון, גדולה ממנו ביותר, אני חושב. נכון, וזאת הטענה שאומרים שהוא גידל זקן, כדי לראות קצת יותר מבוגר, כי הוא היה נראה כמו ילד, זה התיאורים שלו. אני רוצה להקריא עוד משהו,
שמתאר מה שהתחלתי להגיד כבר בכינוס כניסה, אמרתי שיש התרגשות מאוד מאוד גדולה. על גל שני של עלייה ראשונה, אנשים כבר בארץ, יש כבר מושבות, כבר מתחילים להבין מה זה מושבות, וכותב בחור בן 16, שהמשפחה שלו קנתה נחלה בחדרה, והם, בוא נראה כמה הם מתרגשים לעלות למושבה. הוא מספר כך. בראשון לציון התכנסנו במשך החורף, אחדים מן העתיתים להיות עיקרים בחדרה. היו ביניהם בחורים צעירים, אנשים בני הגיל הבינוני ואף אנשי סבא. כולנו כאחד עבדנו בבחר אצל הברון ובקרמים של העיקרים, כדי להתקשר, להכין את עצמנו לעבודה, לעבודה הבאה על אדמתנו בחדרה. הלכנו גם לרחובות לראות וללמוד להם הלכה למעשה כיצד מייסדים מושבה חדשה. ויש אשר ביקשונו הרחובותיים לפתותינו להישאר עמם, אבל אנחנו החדרתים הבטנו מלמעלה למטה עליהם, אל הללו, אשר אין להם נהר בנחלה, ועמקי חציר ודשא אין להם, ונמל אין להם, והרחובותיים הביטו עלינו בחמלה. אוזנם כבר, אוזנם לקטה שמץ של דבר על עמקינו עטופי הדשא שביצות הן, ויראו אותנו כנדונים לקדחת הירוקה כמו אנשי הירקון וימה של חולה בזמנם. מצד אחד, אמרנו התרגשות גדולה של חבר'ה שהבחור הצעיר הזה שמו משה, אנחנו עוד נשמע עליו בהמשך. נער בן 16, הוא כותב את זה הרבה אחרי, ולכן יכול להיות שיש קצת אנכרוניזם, אבל עדיין יש תחושה שידעו מה הולך פה. זאת אומרת, מצד אחד, נחלה עצומה, כמו שאמרנו, ים, נהר, כך הם קוראים לזה, הם קוראים לזה הנהר, זה נחל חדרה, עם חלומות אדירים לנמל, נמל העברי הראשון, פעם ראשונה שיש אחיזה עברית על חוף הים, עם קי החציר, הם מדברים על, על העמקים הירוקים מסביב, ויש התרגשות עצומה, מצד שני מתחילים כבר להבין שיש גם בעיות באזור. עכשיו שאלה שאתם צריכים לשאול אותי, אז מה המקור השם חדרה? נכון, מי שיודע, אז חדרה אכן, נכון, אכן השם חדרה הוא מלשון ירוק, אבל אני אומר, והטענה אומרת בדרך כלל כשקוראים בספרים, מכיוון שהאזור היה אזור ביצתי, וגם במהלך הקיץ האדמה נראתה פה מאוד ירוקה, וזה מקור השם. אני חושב שיש עוד מקומות בארץ שהיו ירקרקים כאלה, אזור הירקון, הוא הזכיר פה משה את חולה, היו עוד אזורים שהיו ירוקים, בכל זאת אולי יש סיבה אחרת. אז אני רוצה להקריא לכם קטע מתוך ספר של גיאוגרף שמסתובב פה בארץ מטעם הברון בתחילת המאה ה-20, 1910, 11, 13, הוא כותב את הספר, מוציא את הספר, והוא מספר לנו ככה. שמו יצחק אליהו פסח גולדהר. הוא מודד מטעם הברון, הוא מסתובב בארץ והוא לומד, והוא מוציא איזשהו ספר גיאוגרפיה שנקרא אדמת קודש. והוא כותב כך, כמעט באמצע המרחק שבין אין טאב ובין קיסרין, אין טאב זה איפשהו ליד נתניה, ובין קיסרין, במרחק כשניים וחצי קילומטרים למערבה של החורבה הנקראת תל דרור, מי שמכיר, תל זרור, תל מדהים שנמצא לא רחוק מפה, שווה ביקור, אולי בסיור הבא אנחנו ניקח אתכם לשם, היא עיר דור שבחלק מנשה, נוסדה בשנת התרנה, מושבה של יהודים שקראו לה חדרה. אולם גדרה שמה לראשונה, כי המושבה הזו נבנתה במקום אשר לפנים הייתה עיר גדירה של קיסרין, הנזכרת בתוספת השביעית פי זין. ויש פה ציטוט, כל הארצות אוכלין עד שיחולו מבית אל ומגדירה של קיסרין. כנראה יישוב אולי שומרוני ויש בעיה הלכתית מה... והוא ממשיך ומתאר, בזמננו המושבה גדרה, מה שהיום חדרה, מהמושבה חדרה ועד קיסריה יש כ-9 קילומטר, אני לא אקרא את זה מילה במילה, אבל הוא אומר שפעם זה היה כנראה פחות. עכשיו, מה זה נקרא פחות? מי שזוכר, התקופה ביזנטית, קיסריה היא בירת הארץ, היא מטרופולין, היא מרחב ענק. ומה שאני חושב זה שנחל חדרה היה בעצם הגבול המוניציפלי של קיסריה, ולכן לאזור שמדרום לו קוראים גדירה דה קיסרין. זאת אומרת, הגבול, הגדר של קיסריה, וזה השם שהיה פה בתקופה הביזנטית והלאה. יש כמה השערות של חוקרים איפה היה היישוב עצמו.
יכול להיות שאפילו איפה שאנחנו נמצאים כרגע בחאן, כי גם בחאן, מתחת לחאן, יש שרידים של יישוב ביזנטי. לא נחפר, לא, אנחנו לא יודעים יותר מדי, אבל יכול להיות שזה, יכול להיות שזה בחאן, יכול להיות יש כמה השערות שזה אולי בטילים שעל החוף, יש לנו כמה אתרים ביזנטיים באזור, אבל אין ספק שהשם הקדום של האדמות של, של האזור שלנו היה גדרה דקיסרין, או גדרה בקיצור, הם גנבו לנו את השם, אנחנו עדיין דנים איתם על הנושא. להם במקור קראו קטרה, אבל לא משנה. אז אנחנו אומרים, מדרום לנחל חדרה היה אזור שנקרא בעת העתיקה גדרה דקיסרין. השם הזה עם הזמן איבד את המשמעות שלו, כי שכחו כבר את השם הקדום, ואז הוא נקרא גדרה, ועם הזמן כשמגיעים הערבים אומרים גדרה, מסתדר להם עם חדרה, וככה אנחנו מגיעים לשם שאותו מכירים הראשונים כשהם מגיעים. אנחנו נעבור לחדר הבא ונשמע קצת מעבר. בשנים הראשונות המושבה מדשדשת ולא מצליחה להתרומם, אנחנו מיד נזכיר את זה, ולכן הרעיון נזנח. מי שמכיר, לא רחוק מאיתנו, מדרום יש את נחל אלכסנדר. נכון? שפח נחל אלכסנדר, יש אתר שנקרא מינת אל זבורה. נכון, בדיוק. נכון, ושם היה נמל, שם באמת היה נמל. מי שמטייל שם, הנמל, בעצם אנחנו נמצא, החורבה נמצאת קצת פנימה, בתוך הארץ, ולא ממש על הים. מה שהיה קורה, סירות תורן, רדודות, היו נכנסות לתוך הנהר, יש לי תמונה של כזה אירוע, מאותם ימים. היו נכנסות פנימה ועוגנות בעצם בנחל עצמו, לא, ב, לא בים הפתוח. ויש לנו עדות מרתקת של חבר'ה צעירים, בין היתר היו מיוצאים משם האבטיחים של חדרה, והיו מגיעים ספינות תורן, אוניות תורן, כך זה נקרא, ממצרים, מטעינות את האבטיחים. ויש לנו עדות נחמדה של איזה שני חבר'ה צעירים, אני לא זוכר כרגע מי, שני חבר'ה צעירים מחדרה שאומרים, רגע, למה התיווך? בואו נדלג על זה, בואו ניקח אונייה, נזכור אונייה משלנו ונדלג על כל התיווך. אני לא יודע אם הם כל כך הצליחו, אבל יש לנו עדויות כאלה. שם אחרי בצבא, נכון, על זה אני מדבר. שאומרים שהם היו לוקחים מיסים. פה היה שלטון. הנמלים בתקופות העתיקות היו בתוך הנערות או הנחלים, כי הם לא עמדו בסערות על הים. אכן, אכן. גם האוניות היו הרבה יותר רדודות וקטנות. אז ככה, אנחנו נמצאים באחד מהחדרים של החאן, היינו גם קודם. רק כדי להבין, אז מאחורינו אתם יכולים לראות את הדגם של החאן. כמו שאמרתי, היום קצת קשה לדמיין, אבל הוא היה בנוי כמבנה סגור. כל הפתחים באותם ימים היו למרכז. אתם רואים שהיום אנחנו מטיילים דרך הקירות. אנחנו מטיילים דרך הקירות. במקור, כל חדר כזה היה פתוח רק למרכז החאן. רואים, אפשר לראות את זה מצוין בדגם. וכאשר מגיעים הראשונים, הם בהתחלה, בשלב הראשון, לא מקבלים אישורי בנייה. הם לא מקבלים אישורי בנייה ואין להם ברירה, והם גרים בהתחלה בחאן. מה זה ברירה? מי נתן לכם בכלל אישורי? שנייה, אני מיד אגיע. והם מגיעים לחאן. כשהם מגיעים לחאן, הוא במצב מוזנח מאוד. מה אמרנו שהוא היה קודם? מחסנים בעצם חקלאיים. ולכן בתוך החדרים האלה גרו עיזים וגרו כבשים, והיו, יחסנו את כל, את כל הדשן ואת היבול ואת הכלים. כאשר הראשונים מגיעים, יש לנו תיאור מפורט, כאשר מגיעים הראשונים, הדבר הראשון שמביאים זה מביאים מיפו אנשי מקצוע, מביאים נגרים, הם מביאים אנשים שקצת יודעים לתקן, לבנות, ובעצם דבר ראשון מפנים מתוך החאן, מתוך החדרים שאנחנו נמצאים בהם כרגע, מפנים את כל הלכלוך, את כל הזבל, מנקים אותם עד כמה שאפשר ונכנסים לגור. שאלת לגבי אישורי בנייה. באותם ימים, התקופה הטורקית, הטורקים הם הקובעים, הם נותנים את האישורים הדרושים. כאשר מגיעים לפה הראשונים, אין אישורי בנייה, זה נקרא רוכסיות, זה השם הרשמי בטורקית של אישור בנייה, הם לא נותנים אישורי בנייה. הדרך לקבל אישורי בנייה, הברון מפעיל לחצים מאוד מאוד גדולים על באיסטנבול, בטורקיה, בקושטה, ובאיזשהו שלב, משהו כמו אחרי 6 שנים רק, מצליחים להשיג אישורי בנייה. זה אומר שבשנים הראשונות, כל תושבי חדרה, מגיעים בהתחלה, כל תושבי חדרה זה רשומים באגודות כ-130-140 משפחות, בהתחלה מגיעות לארץ רק 35, בהתחלה 30, אחר כך מגיעות עוד קצת יותר, וכולם צריכים להסתדר בחאן, כולל הכלים החקלאיים, כולל הכל.
את המבנים, את איפה שישבנו בהתחלה וקיבלנו את הסקירה הראשונית, זה היה המחסנים של חנקין, שם הוא החזיק את דברים שלו, שהוא המשיך להחזיק באזור, ובין 26 חדרים היו צריכים לחלק אותם, יש לי פה ממש תיאור, כל משפחה איפה הייתה גרה, אני יודע שלא רואים, אבל בגדול, רק שתבינו את התמונה, אנחנו יודעים איפה הייתה גרה כל משפחה, כאשר צריכים לחלק 26 חדרים, פחות בעצם, כי חנקין לוקח חלק, ועוד חלק היו למטבח, ואחר כך גם בית ספר, והשוחט, והיו עוד כמה חדרים תפעוליים, את יתר החדרים צריך לחלק בין המשפחות. מה עושים? אתם רואים את הקשת באמצע, מרימים, מורידים ממנה אובילון או איזה פרגוד, וכל חצי כזה בעצם היה למשפחה. כאשר משפחות היו חלקן קטנות וחלקן גדולות, אבל רק תנסו לדמיין, במשך 6 שנים גרים פה 35 משפחות, בתנאים הצפופים האלה, אנחנו היום ממוזג והכל נקי וזה, אבל יש לנו תיאורים שמבנה החן כולו אבש. הגג היה עשוי מקורות עצים ועליהם מחצלות, אני חושב שיש, אם נצליח לראות, כי זה קצת, האזור שם סגור, בגלל שהוא מתפורר. זה עכשיו. כמו שאמרתי, המבנה עצמו אפשר גם לראות בדגם, מבנה שעשוי מאבני כורכר, אבני כורכר סופחות מים, המבנה כולו היה אבש, ריח של תחב, התנאים פה נוראיים, וכבר בשנים הראשונות, כבר הראשונים שמגיעים לחדרה, מתחילים לחלות. מתחילים לחלות, יש לנו כאן מאחורינו, תסתכלו בדיורמה, יש לנו כאן משפחה, אפשר גם להפעיל את זה, אבל לא נפעיל את זה כי זה קצת ארוך, אפשר להפעיל בעצם קטע קול, ואז שומעים את הילד, מתלונן כמה קר לו ורע לו. בשנות ה-50 לאבא שלי הייתה מלאריה, והוא אחר כך ידע לספר לי איך מרגיש חולה מלאריה. הוא אומר שזה התקפות נוראיות של קור מטורף, פשוט קר, אתה לא יודע מה לעשות עם עצמך, ואחרי כמה שעות פתאום חם לך נורא. התנאים, המחלה מאוד מאוד, אין באמת תרופה למחלות. היו כל מיני ניסיונות לחומרים שכאילו נתנו חסינות וזה, אבל פחות מרגש. אז תסתכלו רגע על החדר שם, תדמיינו משפחה אופיינית, אנשים מסורתיים ברובם, מגיעים לארץ, רובם עירוניים, אין להם אפס ידע בחקלאות, הם מגיעים לפה וגרים בחדרים הצפופים האלה, משפחות שלמות, וכמו שאמרתי, כשמבקרים פה עם קבוצה רגילה, אפשר להפעיל את הקטע האודיו ולשמוע את המשפחה מדברת, זה מוצאי שבת, ובסוף הם שומעים יריות. היריות האלה זה הבשורה שהברון מגיע, מגיעים נציגי הברון ומודיעים שני דברים. אחד הוא מבטיח לייבש את הביצות, והשני הוא מבטיח להביא אישורי בנייה. כמו שאמרתי... מה עם החוק הזה שבונים גג? אוקיי. אז החוק הזה קיים כמובן. החוק הזה קיים כמובן, אבל קודם כל צריך להתחיל. עכשיו אני רוצה להזכיר שהמושל גר בקיסריה. מושל הטורקי גר בקיסריה. זאת אומרת, אין סיכוי להתחיל בנייה פה בלי שהוא ידע מזה. מה שכן עושים זה משמנים אותו. ויש לי עדות של אחד של המוכתר שכותב, הגיע המודיר מקיסריה, זעם מאוד על המבנים שנבנו, אנחנו מדברים על אחרי כבר קיבלו את אישורי הבנייה, הם מקבלים אישורי בנייה לרפתות. אישורי בנייה שלהם זה לא לבתים, לא בתי מגורים, הם צריכים לעשות קומבינה, הם אומרים, אנחנו צריכים את הבהמות, אנחנו צריכים להכניס לתוך מבנים. אנחנו נגור בסוכות, כך הם קוראים לזה, זה היה צריפים שהם בנו מעץ. אנחנו נגור, והם מקבלים אישורי בנייה, ואז יש את העדות של נחומובסקי שמגיע, מגיע המודיר והוא כועס מאוד, לקחתי אותו לצד, נתתי לו ככה, הרגעתי אותו. לא כתוב בדיוק איך, אבל יש להניח שהוא נתן לו בקשיש, והוא הרגיע אותו. וכך באמת הבתים הראשונים נבנים בצורה הזאת בחצי רשמי, ואחר כך כבר, בשנים שאחר כך זה כבר עובר. זה נכון, בגדרה בנו את הבית בצורה הזו שהוא היה בתוך האדם. נכון, חופרים אותו, מתחילים בבור. ואז זה כאילו אין מדינה. נכון. אני רוצה להזכיר עוד פעם, זוכרים את העדות שהקראתי של בחור בשם משה, בחור צעיר בשם משה, בן 16 באותם ימים, לבחור הזה קוראים משה סמילנסקי, סופר, נכון, אחר כך גם יושב ראש התאחדות האיכרים, אבל הוא בשנות ה-60, אני חושב, מוציא ספר שנקרא חדרה, ומספר, זה כל הקטעים זה מהספר הזה, הוא מספר על ימיו כנער צעיר שמגיע לגור עם משפחתו בחדרה. כמו שאמרתי, הם גרים פה בחדרים האלה, חדרים תחובים, ומיד, כמעט מיד, הם מתחילים לחלות בכל מיני סוגים של מחלות טרופיות, כשהבולטת ביניהם זו כמובן המלאריה, אנחנו נדבר עליה גם בהמשך. כותב ככה משה, הקדחת פרצה לפתע באמצע, בסוף הקיץ. בלילה הערונו, לרמן מת. איך? מי? מתי? בברכיים כושלות אנחנו מתנהלים אל סוכת המת,
איפשהו בחצר של החנש, הוא כבר התחיל לעבור לגור בסוכות, והלב מתמלא רגשות כהים. המוח כאילו נדחק פתאום תחת נטל כבד. באנו אל הסוכה והיא מלאה מפה לפה אנשים. רובם צעירים, על פני כולם שפוך כעין פחד פתאום. כולם מבועלים מדוכאים. ביתו של המנוח עומדת בעיניים נדהמות מפחד ומצער, כפופה ומחובצת ליד מיטת אביה המת. והאם מוטלת על הקרקע ליד המיטה כאילו לא נשאר ברוח חיים. רק לפנות ערב חלה. נפל למשכב, ואתה איננו, מספר האחד. הוא היה חולה, ליבו נחלש, ולא עמד בפני התקפתה הראשונה של הקדחת, מבאר השני. ואנוכי, מעודי לא ראיתי מת. נער הייתי. זו הפעם הראשונה ראיתי פנים מול הפנים, פנים אל פנים, את אותו השבט הנורא של הטבע. ודווקא בחדרה שלנו, ודווקא בחודשי הדבש הראשונים. ויש פה בהמשך תיאור של איך קוברים אותו. מה מיוחד בתיאור הזה? זה המת הראשון שמת בחדרה. הוא לא המת הראשון שמת מתושבי חדרה, אבל מה שקרה בדרך כלל, לברון היה בית חולים, או מרפאה, בית חולים בזיכון יעקב. ובדרך כלל כשהיה מישהו מהראשונים פה מתחיל לחלות, היו רואים שהוא מצבו מחמיר, היו מעלים אותו על הגלה ומובילים אותו או לזיכון יעקב או ליפו, לבית החולים, ורובם היו נפטרים שם. זאת אומרת, מי שמכיר את בית הקברות בזיכון יעקב, יש שם המון חלקות של קברים של חדרתים. רובם היו נפטרים שם, וזאת פעם ראשונה שבעצם הבחור הצעיר הזה מאירים אותו באמצע הלילה, מוציאים אותו לאיזו סוכה בחוץ והוא רואה מת. הרושם הזה נשאר לו, כמו שאמרתי, הספר הזה יצא כשהוא היה כבר די מבוגר, אבל הוא לא מאבד את הרושם הזה. ויש תיאור שלם של איך הם יוצאים באמצע הלילה לחפש מקום לעשות לקבור. אין עדיין בית קברות בחדרה, ויש פה תיאור שלם, אני לא אכנס אליו. הם הולכים לשם וחופרים, ויש תיאור מאוד יפה, סמילנסקי מתאר את זה מאוד יפה, איך הם חופרים באדמה ושומעים את כל המקושים, ותיאור שלם, והוא אומר אחר כך, כשנגמרת החפירה, הוא אומר, נהיה פתאום שקט, והוא אומר, כל בחייה בודדה, יתומה, אגומה, רצוצה, נשמעה, כל הבת. זאת אומרת, המשפחה שבורה, לרמן, לדעתי, המשפחה עוזבת, קרובים שלו חוזרים. לפני כמה זמן הדרכתי את אחד הצאצאים, לא שלו, לא של לרמן, לא של לרמן שנפטר, אלא אחד האחים, והוא מספר לי אותו, היום כבר מעל 80, הוא מספר שהגאווה הכי גדולה שלו כילד היה שהדוד של סבא שלו היה הנפטר הראשון של חדרה. זאת הייתה הגאווה שלו, מזה הוא היה נחשב סלב. מוסיף סמילנסקי, המגפה החלה קשה ביותר הייתה בחן, שם לא נשאר אף אחד שלא פגעה בו הרעה. אך גם בסוכות לא הייתה סוכה שלא היה בה חולה. לפעמים חלו כל דרי הסוכה, ואיש לא היה בכולם אשר ישמש את החולים. לא היה מי שיתפל, המשפחות שלמות נפלו. עננה כבדה רבצה על פני המושבה החדשה ודיכאה את הציבור הקטן. אז אנחנו מדברים על זה שהתרגשות גדולה, אנשים עולים לפה, מתחילים להקים מושבה, ודי מהר המושבה הזאת נפגעת מאוד. עכשיו, אנשים עבריאו מקדחת, עכשיו לא מבריאים לגמרי, אלא מגיעים למצב שמתחזקים, חוזרים לעבודה, אבל עדיין האנשים חולים. זה אומר, גם מי שעברי מהקדחת, עדיין הוא חלש, הוא מפוחד, ויש כאן על הקיר שם המשפט, שבו דוקטור הלל יופה, הרופא של זיכרון, אומר להם, תעזבו את המקום, לפחות בחודשים שבהם הקדחת משתוללת, שזה בדרך כלל סוף הקיץ, או תחילת הקיץ, סוף שעדיין יש את הביצות, מתחיל, הם אומרים, תעזבו, תחזרו לעבד את השדות יותר מאוחר, אבל תעזבו. והם לא מסכימים, הם מתעקשים. יש לנו סיפור מדהים שבו כל המושבה כולה עוברת לשנה שלמה לחיות במקום אחר. אולי אני כן אראה את זה. יש לי כאן מפה מדהימה. החדרתים מבינים די מהר שיש להם ביד כמות מטורפת של אדמה, והם צריכים לעשות סדר. הם פונים למהנדס מחיפה, לגרמני בחיפה, שיעשה להם מפה, ומודדים את הנחלה. הקו החום שמקיף, זו הנחלה כולה שחנקין קונה, והם מחלקים אותה ביניהם, בין האגודות. את חדרה מקימים ארבע אגודות, אגודת קובנה, אגודת ריגה, אגודת וילנה ואגודת יחידים, ראשי תיבות, ירוק. תזכרו. ככה זוכרים.
ולכל אגודה כזאת יש ראש אגודה, איזה נציג, ומחלקים ביניהם את הנחלות. ואם תסתכלו, המפה הזאת כמובן היא מסורטטת בשחור בלבד. אני הלכתי והדגשתי את האזורים המוצפים. כל האזור כולו, כל העמקים כולם מסביב היו ביצות. כשאני אומר ביצות, אם אנחנו נסתכל רגע, נצפין את זה, בוא נגיד שמערב שם איפשהו, אז תמיד אומרים חדרה היו הרבה ביצות, אז חדרה עצמה אין ביצות. אבל מסביב, כל המסביב, כי חדרה, דמיינתם, ראיתם בבוקר, חניתם בעצם על רכס. ברכס עצמו אין ביצות, אבל כל העמקים מסביב הם מלאים ביצות, וכבר בהסכם הראשוני עם חנקין, חנקין מתחייב תוך שנה לייבש את הביצות. למה הוא מייבש את הביצות באותם ימים? זוכרים את המפה הראשונה שהראיתי, שסיפרתי שבעצם אף אחד לא רצה לגור פה. אף אחד לא רצה לגור פה כי אי אפשר לעשות פה חקלאות. למה אי אפשר לעשות פה חקלאות? האדמה היא חול, ואין מאגרי מים, אין דרך להגיע למים טובים, חוץ מהביצות, ולכן אף אחד לא רצה לעשות פה חקלאות. למה הם מתעקשים שחנקין ייבש להם תוך שנה את הביצות? כדי להשיג אדמה טובה. מי שמכיר, אדמת ביצות, אדמת קבול, אדמה טובה, זאת הכוונה הראשונית. בהתחלה, בשנים הראשונות, הם לא יודעים מה גורם לקדחת. אנחנו נחזור על זה. שאלה, מאיפה מגיע הכסף בעצם של חנקין? אז כך, אני אסביר. רק אני אסיים את הסיפור הזה. איפה הייתי? הם לא, נכון, הם לא יודעים מה מקור המחלה. אנחנו נחזור לזה אחרי זה שנתכנס כולנו באחד האתרים בחוץ. אני אחזור לסיפור של המקורות של הקדחת. הם לא יודעים, אבל הם יודעים שצריכים לייבש את הביצות. הם יודעים שיש כנראה קשר כלשהו, ראינו כבר בטקסט של סמילנסקי. הם לא יודעים בדיוק את המוקד, והסיבה העיקרית בהתחלה שרוצים לייבש את הביצות, את הבריכות הם קוראים לזה, זה כדי להשיג עוד אדמה טובה לחקלאות. פלג שאל, מה מקור הכסף? אז חנקין יש לו בערך שליש מהכסף, זה לא סכום גדול מאוד. זאת אומרת, זה כן סכום גדול, אבל לא מאוד. אם אני זוכר נכון, זה 17 פרנק לדונם, שזה לא נורא הרבה כסף, כי זה עוד פעם, זה אדמה שאף אחד לא באמת רצה. אין לו את כל הכסף. הוא בהתחלה עושה את העסקה, ורק כשבאים אותם מתנחלים, כך דרך אגב הם קוראים לעצמם, מתנחלי חדרה, כשהם מגיעים המתנחלים, מהם הוא גובה את הכסף. גם לא את הכל, יש לנו היסטוריה של משהו כמו 30 שנה של דיבורים על נושאים, על נושאים של כן שילמנו, לא שילמנו, כן היינו צריכים לשלם, כן החלק הזה שלנו. חנקין משאיר בידיו גם חלק גדול מהאדמות, מי שמכיר את אזור חפציבה, ליד מול תחנת הכוח. יש סיפור, יש המון סיפורים על הנושא הזה, אבל בעיקרון לא היה לו את כל הכסף ביד, הוא שילם חלק, התחייב לשלם את היתר. רוב האנשים שמגיעים, או חלקם לפחות, אנשים עמידים. הם אנשים עירוניים, אנשים שיש להם רכוש, די מהר הוא נעלם להם. די מהר הם שותים את כל הרכוש שלהם, את כל החסכונות שלהם, אבל בהתחלה כשהם מגיעים יש להם כסף. אנשים, אז זהו חברים, בואו התרשמנו מהחדר הזה, כמו שאני אומר, חדר אמיתי, אותנטי, שבו גרו הראשונים, תדמיינו את הקשתות, את החלוקה הזאת, את הצפיפות, תנסו לדמיין קצת ריח של תחב, זה מה שהיה פה לפני 120 שנה, וכן, הדגם מאוד ממחיש את הצורה, איך נראה חן באותם ימים. הוא בעוד, כמו שאמרתי. בתחילת 30? אמצע ה-30. אמצע ה-30, נדמה לי שהוא נחנך כבר בתחילת ה-40, אבל מחליטים שהחן כבר מיותר. ובואו נהרוס אותו. ומתחילים אכן להרוס את המבנים. אתם זוכרים שהלכנו בדרך שם, ראינו שרידים של חלק מהחדרים. הם מחליטים להרוס את החן. אין שום צורך כבר, הוא עשה את שלו, ומקימים את בית הכנסת הגדול במקומו, ואז בין היתר בבית הכנסת מפעילים ישיבה. אבל המכשירים גם. זה נכון. אז זה בסדר. מפעילים ישיבה ולומדים פה אברכים. אז אומרים, בואו נשאיר כמה מחדרים כדי שלאברכים יהיה איפה לגור. וכך בעצם שרידי החן ניצלים, אחרת היו מושמדים כולם ולא היה לנו היום שום דבר. אתה הקימו את בית כנסת? שנות ה-40, סוף ה-30, תחילת ה-40. יש סיפור שלם על, כן, בין היתר. כמו בעוד השעות, בעוד מושבות ככה. כמה יותר שעות, ואז יש המון סיפורים. אני רק אגיד פה כמה דגשים. דגש אחד הזכרתי, החדרתים מתחילים לבנות את המושבה שלהם, מתחילים כמובן מושבה חקלאית. והם עושים כל מיני ניסיונות חקלאים, חלק פלחה, מי שמכיר, חיטה, סעורה, שקדים, הברון מבקש שיגדלו גפנים, החדרתים מגדלים גם גפנים. רוב הדברים לא באמת מצליחים. מתי מתחילה התנופה הגדולה? ברגע שמגלים
שהאדמה פה, אם עד עכשיו חשבנו שהיא לא שווה כלום, היא שווה לדבר אחד מצוין, היא לתפוזים, להדרים. וברגע שנושא ההדרים מתחיל להתפתח, המושבה מתעוררת. זה קורה בעיקר בתחילת שנות ה-20, אחרי מלחמת העולם הראשונה, מגיע לפה טכנולוגיה. אמרנו שהאדמה מתאימה, אבל חסר לנו משהו קטן, זה מים. ואז כשמגיעה טכנולוגיה של בארות, מתחילים לגלות שאפשר לחפור בארות, מגיעים... בדיוק, מתחילה להגיע הטכנולוגיה. כן. אז אם בהתחלה היה לנו אנטיליה, שצריך חמור והיא שואבת קצת, ברגע שמגיעה הטכנולוגיה, והיא מגיעה לאזור, אחרי המלחמה, אפשר להתחיל לפתח את הנושא הזה של הדרים, ובתקופת ימי עלייה שנייה, שזה בערך התקופה של החדר הזה, אנחנו מדברים על זה שחדרה הייתה אחד המפרנסים הגדולים ביותר ביישוב היהודי. פרדסי חדרה, כמעט אין מישהו מעלייה שנייה, שאתם מסתכלים בזיכרונות שלו ולא חלף בחדרה ועבד בפרדסי חדרה. הפרדסים הכי גדולים ומרתקים זה פרדסי עטה, מי שמכיר, צמוד לאזור תעשייה עמק חפר של היום, איפה שצומת כביש 9. כביש 4 וכביש 9 נפגשים בצומת שנקרא צומת יער חדרה, כל האזור שם מהפרדסים, כמויות אדירות של פרדסים, ושם הוגים רעיון מדהים. הכל שייך לחדר? כן, כן. עד וואדי חווארת, עד אזור התפר, איפה שכביש 9 בגדול, זה הכל אדמות חדרה, מנחל חדרה ועד לשם, הראיתי את זה גם במפה. מדובר על זה שמישהו הגה רעיון ואומר, רגע, יש לנו מאגרי מים, אנחנו לא צריכים לחפור בורות, בואו ניקח מהביצות. והרעיון המדהים הזה מתממש, מקימים באזור פרדסי עטה, עד היום קיימים השרידים. יש שם אתר מדהים, כדאי לבקר. יש שם אתר שממש רואים בו שרידים של משאבות ענק, רואים, אני אומר, זה בצומת של כביש 9. האתר נקרא עטה, בריכת עטה, וחונים בתחנת הדלק של דור אלון, יורדים מאחורה ויורדים לתוך אזור שנקרא פארק השרון. אנחנו בשנים האחרונות בכל שבת מדריכים שם במהלך החורף. יש שם הדרכות חינם של חברה להגנת הטבע. ויש שם אתר מדהים שכדאי לרדת ולהכיר אותו, עם שרידים שרואים שם, מבינים שהיו שם משאבות ענק. המשאבות היו בין היתר להוציא מים מהבריכות לייבוש שלהם, אנחנו נזכיר את זה אולי בהמשך. וחוץ מזה, הם העלו מים לגבעה מעל, ושם היה בריכת מים גדולה, ואת המים מעלים במשאבות לגבעה. בדרך כלל פרדסים, תשימו לב, לא מגדלים במישור, אלא בגבעות מתונות. מעלים את המים לשיא הגבעה, ומשיא הגבעה שולחים אותם, לכן זה נקרא חקלאות שלחין, שולחים אותם בתעלות אל העצים, ובאמת פרדסי עטה, יש לי כאן כתבה מהעיתון מאותם ימים, נקודת הפרנסה הכי גדולה של עלייה שנייה, זה פרדסי עטה בחדרה. מה עוד אנחנו רואים בחדר הזה? תסתכלו קצת מאחוריכם, מזכירים פה עוד אוכלוסייה מעניינת שהגיעה לחדרה. בעקבות השליחות של יבניאלי, מי שמכיר, תחילת המאה ה-20, 1910, 11, 12, מגיעה לפה אוכלוסייה של תימנים, שמגיעים לפה במטרה, המטרה שהביאו אותם היה להיות פועלים, המטרה שלהם זה להקים יישובים. מגיעה קבוצה די גדולה לחדרה, בהתחלה הם גרים בסוכות, די מהר החאן כבר פנוי. הם גרים פה, ממש בחדרים האלה של החאן, והחלום שלהם זה להקים יישוב, ואכן מקימים להם יישוב קטן שנקרא נחליאל, היום שכונה בחדרה, בצפונה של חדרה, ויש לנו סיפורים נחמדים, אנחנו בהמשך נזכיר איזה סיפור קטן מהזה, אבל עוד אוכלוסייה שמגיעה לפה, וחיה כמעט עצמאית, הם מקימים להם איזה יישוב, היום, כמו שאמרתי, היום זה שכונה בחדרה, אבל באותם ימים, יישוב קטן צפונית לחדרה, שהמטרה שלו להיות יישוב חקלאי, ואחת התעשיות המרתקות שאנחנו גם אותה אולי נזכיר בהמשך, זה תעשיית הדבש. די מהר הם מגלים שיש פה פוטנציאל, ואנחנו נזכיר אותו בטוח בהמשך, יש פה פוטנציאל אדיר לעשיית דבש, והחבר'ה התימנים כנראה היו הראשונים שבאמת מנצלים את זה בצורה חצי מסחרית. שוב, מפאת קוצר הזמן אנחנו נמשיך הלאה, אבל מי שמורה דרך, מי שזה, כשמגיעים לפה עם קבוצה, יש פה המון על מה לדבר. יש כאן מחסן כלים שאפשר להוציא כלים ולהראות, ויש פה כלים באמת מטווח מאוד מאוד גדול של שנים, ואפשר לספר את סיפורי הפרדס, אפשר לספר את סיפורי הגורן,
יש פה המון מה לספר בחדר הזה לקבוצות ככה, קבוצות רגילות שמחפשות עוד ועוד חוויות. אנחנו קצת קצרים בזמן, אז בואו נמשיך הלאה. כן, הנה, כאן יש לנו באמת דוגמה של התקרה. זאת משוחזרת, אבל בגדול זה היה הסגנון של התקרה. זאת הרבה, לדעתי, יותר גבוהה ממה שהייתה במקור. אז הרימו אותה אחרי השיקום. הרעיון הוא באמת קורות עץ, ועליהם מחצלות, ועליהם קש, ועל הקש למעלה בוץ. בוץ וטיח ו... מה זה? כן, בדיוק. כדי לאטום, אבל זה אף פעם לא יהיה אטום, וצריך לחדש את זה כל הזמן. ואכן, עוד פעם, תדמיינו, החדרים הנפלאים האלה של היום, נקיים ויפים, רק תדמיינו איך הם נראו אז. אנחנו נמשיך. נגיע לזה. אנחנו נראה בהמשך. מורידים את הבתים הראשונים, את אותם בתים קטנטנים שבנויים מקורקר, ומתחילים לבנות בסגנון הבינלאומי. חדרה מלאה בבתים בסגנון הבינלאומי, הולך ופוחת מיום ליום. אין יום כמעט שאנחנו לא מאבדים כאלה בתים. אבל חדרה מלאה בבתים בסגנון הבינלאומי, בהמשך הדרך אולי אני אצביע על כמה, והאנשים מתחילים באמת לחיות ברמת חיים מאוד גבוהה, ואנחנו רואים פה למשל את הרצפה, זה לא שטיח כמובן, זאת רצפה שהיא רצפה שהמרצפות מצוירות, מאוירות. הרצפה הזאת נלקחה ברגע האחרון מבית שהיום עומד עליו החן, ויום לפני שהרסו אותו, הורסים אותו באישון לילה כי ניסו לשמר אותו, אבל הורסים אותו באישון לילה, ורגע לפני מצליחים ללכת ולקחת את המרצפות ולהעביר אותם לפה. כמו שאמרתי, חדרה הייתה עם הרבה מאוד בתי עמידים. אנחנו נראה חלק בהמשך, אבל זה הרעיון בחדר הזה, באמת להראות את התקופה שהפרדסים מצליחים להרים פה את האנשים מאנשים שבורים ודלים למושבה עמידה, יציבה וחזקה. חיים בחדרה מיומה הראשון ועד לשנת היותה לעיר, שנת 52, היא מקבלת מעמד עיר, ומאז למעשה די... אנחנו מדברים על זה שחדרה עיר מעבר, אני אזכיר את זה שוב שנהיה שם. חדרה עיר מעבר, כל האוכלוסייה בארץ עוברת פה, והיה פה באמת... כל מי שעובר בחדרה היה הכיר את בתי הקפה ואת הבלונות, ואנחנו נזכיר את זה. אז בואו נמשיך הלאה. ענק. בדרך כלל המספרים שלהם זה 70 ו... עד 80. אחד מהם עדיין קיים עד היום, נקרא 80. מחנה 80, נכון. 80. אז כל המתחם שלנו היה מלא במחנות מחנות בריטים. אנחנו יודעים שבלב חדרה עצמה, אני אזכיר בהמשך נקודה אחת שהייתה ממש בלב העיר, אבל מסביב, איפה שהיום הקניון הענק מול החוף, גם שם הייתה מעברה ענקית שנקראה אגרובנק, הנה אפשר לראות את השלט של האוטובוס המקורי. אנחנו מדברים על מחנות בריטים ענקיים שנמצאים פה. ברגע שהבריטים עוזבים, המחנות האלה ננטשים, וכאשר מגיעה העלייה הגדולה, מיד אחרי קום המדינה, מגיעה עליית ההמונים, משתמשים במבנים ובשטחים של המחנות הבריטים, ולכן חדרה מתמלאת בעולים, עם גם אזור פרדס חנה, מי שמכיר, אזור באזורים מסביב, אבל בחדרה היו כמה מעברות ענק, אחד מהם זו ברנדס, והבאמת הגדולה והמפוארת מכולם הייתה אגרובנק, מעברה באמת ענקית. אפשר להציץ פנים על הצריף, עוד פעם, אם מגיעים לפה עם תלמידים, אז להראות להם, זה בית מאותם ימים. זה פחון, היו גם, התחיל באוהלים. זה כבר שדרוג לאוהלים. בדיוק, אז אפשר להציץ פנימה ולראות איך נראה, מיד, איך נראה מבנה מאותם ימים. ורק לזכור,